בפסיכולוגיה. כן, אתה פסנתרן מחונן. אמת. אז איתנו נמצא דוד פטימר, שהוא מומחה מוזיקלי. אתם יודעים שמאז השבעה באוקטובר, אני לא יודע אם שמתם לב, יצאו למעלה מ-120 שירים שעוסקים במלחמה. חלקם של אומנים מפורסמים, אולי השיר הכי מפורסם, או של אומן לא מפורסם, השיר ש... מה? יגן עושה, לצאת מדיכאון. לצאת מדיכאון. אני חושב שזה השיר הכי מפורסם, אצל אמן לא מפורסם. וחלקם שירים של כוכבי וכוכבות רשת. ויש כל מיני סוגים של שירים. יש שירים דיכאוניים ברוח התקופה, יש שירים אופטימיים דווקא. יש שירים שחודשו. יש ממש מגוון, וכל יום, אתה יודע, אני שם לי בפלייליסט, דודי, אני שם בפלייליסט פופ ישראלי חדש, כדי לשמוע, וכל פעם יש משהו חדש. כמעט כל יום, אביב גפן, כל פעם משהו אחר. כן, זה מעניין, אתה יודע, כי זאת המלחמה שיצאו בה הכי הרבה שירים אי פעם. אז היו לנו בששת הימים, בכיפור, היו אולי עשרות שירים, 20, 30, לא יותר. כן. פה יוצאה בכמויות מסיביות ובכל מיני סוגים, שזה גם מרגש וזה גם מראה את הצורך של האומנים ושל תעשיית המוזיקה, אתה יודע, ככה להביע את כל התחושות שלה, את כל הכאב, את כל הצער, דרך השירים, כי האומנים הרי הם בשטח, הם מופיעים בפני מפונים, בפני משפחות שכולות, משפחות חטופים, והם בעצם חווים את כל הכאוס הזה בלב, וחייבים להוציא את זה, אז מזל שהם מוצאים את זה דרך המוזיקה. אז הם הופכים להיות נורא יציב, הזמרים שבאים מהז'אנר הרגיש יותר, או היוצרים, הם קודמים יותר שירי עומק, שירי, אני לא רוצה להגיד שירי דיכאון, אבל שירים... עם מסרים מאוד עמוקים. שירי נשמה. לפעמים יש שירים גם על הרוג או חטוף, זה גם שמעתי שירים כאלה. כן, מירי מסיקה למשל, את מפל, שיחה של מפל אדם, שיחה לברכה, הודיה אזולאי, פליטה לשיחה של מי נעים, הם הקליטו שירים גם להנצחה, אפשר לחלק את זה, מצד אחד, כמו שאמרת, שירי לחמה, שירי חיבוק, כאלה שירים שרוצים, אתה יודע, ללטף ולהגיד שיהיה בסדר. לצד שני, יש לך את השירי הצחה, כמו שציינת, ויש גם שירי העלאת המורל, חרבו דרבו של... נכון. הפך ללהיט ענק, עם ישראל חי של אייל גולן, שהוא השיר הכי מושמע. ויש, אתה יודע, ויש שירים שהרבה מאוד עשו להם חידוש, כל מיני שירים שעשו להם חידוש. חברים. חברים, אתה יודע, בשילובים, יורם גאון, עם הלקות, כל מיני כאלה שילובים, אבל גם הקאברים וגם יש לייט בלומרס, כמו השיר של יסמין מועלם, יהיה טוב, הוא היה להיט לפני המלחמה, והוא פתאום בזמן המלחמה קיבל עוד פעם דחיפה למעלה. כן, זהו, זה מה שמעניין, גם זה וגם לצאת מדיכאון שאתה פתחת איתו, אלה שירים שיצאו לפני המלחמה, זה חודשיים, שלושה לפני, והמלחמה... לצאת מדיכאון יצא לפני המלחמה? כן, חודשיים כמעט. באמת, לא ידעתי את זה. כן, ופתאום זה תפס, אתה יודע, זה היה המומנטום הנכון, זה היה הכל ישר במקום הנכון, פתאום אנשים התאהבו בזה. הכל גם חשוב לציין שהטיק טוק והרשתות החברתיות, הם אלה שולחים את השירים האלה, אתה יודע, ללהיטים, לא דווקא כלי תקשורת המסורתיים, רדיו וכו'. כן, אגב, נציין, סליחה שאני קוטע אותך, נציין רק שהשיר הכי מושמע, כאילו, שלפי הנתונים של הרדיו, במלחמה הזאת, הוא של אייל גולן, עם ישראל חי. איזה, לא שמעתי, איזה שיר הכי מושמע? עם ישראל חי של אייל גולן, הוא לפי נתונים של הרדיו, של מדיה פורסט, הוא השיר הכי מושמע במלחמת חרבות ברזל. וזה מדהים, כאילו, לראות ש... אז לפני חודשיים, שלושה, מי חשב שיהיו שירים על עם ישראל חי וכאלה, אתה יודע. עכשיו, זה נהיה שירי מולדת חדשים כאלה, שזה מדהים. אוקיי, מעניין, טוב, אני הייתי רק רוצה שיהיו שירים שמחים ושירים אופטימיים ושירים של לצאת מדיכאון ועתיד טוב יותר, אבל אתה יודע. מה? בוא לא נהיה שם. כן. דודי, תודה רבה לך. תודה רבה לך, דן. טוב, אנחנו רגע לפני סיום, רק נספר לכם שהערב אחרי החדשות אנחנו נהיה...